שלום לכולם, כאן YG FIFA, והיום אנחנו בפרק חדש של סיפור בדקה. לפני שהסרטון מתחיל חברים, אני רואה שיש לנו הרבה לא רשומים בערוץ שצופים בסרטונים, אז אם אתם רואים את התוכן ונהנים מהתוכן, אני מקווה שתוכלו להירשם לערוץ ולעזור לי לגדול ולצמוח עם הערוץ, וכמובן ללחוץ על כפתור הלייק אם תהנו, ובואו נלך לסיפור. אז היום אנחנו נדבר לשחקן סרחיו אגוארו. סרחיו ליונל דל קסטיו אגוארו נולד בארגנטינה בשני ליוני 1988. אגוארו התחיל לשחק כדורגל מגיל קטן וקיבל את הכינוי קון בגלל סדרת טלוויזיה ישנה שהוא וחבריו היו צופים בה. אגוארו חתם בקבוצה הראשונה שלו אינדיפנדיאנטה בגיל 9 לאחר שסקאוט הראה את הכישרון שלו על המגרש, ובגיל 15 הפך לשחקן הצעיר ביותר בקבוצה הראשונה אי פעם. בשנתיים שאגוארו שיחק באינדיפנדיאנטה הוא לא ערך הרבה הופעות במועדון, ובגיל 17 עבר לקבוצה אתלטיקו מדריד בסכום של 20 מיליון יורו. אגוארו הראה יכולות מדהימות באתלטיקו מדריד ועזר להם להגיע לליגת האלופות בפעם הראשונה בתולדות המועדון. אחת הסיבות שאגוארו עזב את אתלטיקו מדריד היא שהוא לא רצה לסיים כל עונה במקום הרביעי בליגה ורצה לזכות בתארים, ולכן הוא עזב למנצ'סטר סיטי בסכום של 45 מיליון יורו. בעונה הראשונה אגוארו הבקיע 20 שערים, ובמשחק האחרון הוא הבקיע שער ניצחון בהארכת הזמן שהביאה למנצ'סטר סיטי את הזכייה בליגה האנגלית, ומאז הוא משחק שם. עובדה מעניינת על סרחיו אגוארו היא שהוא נשוי לבת של אחת האגדות הכדורגל הגדולות ביותר של ארגנטינה, דייגו מרדונה. אוקיי חברים, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם כמובן אל תשכחו להירשם לערוץ שלי וללחוץ על כפתור הלייק, ואני אראה אתכם בסיפור הבא. יאללה ביי.